בואו להתאפר איתי. אז שמתי כבר סומיק והלייטר. זה הסומיק וזה הלייטר. אז בואו נתחיל. אז בואו נשים בינתיים אודם שאני עושה אותו פיגמנטי. אז לוקחים את זה, ואז אני שמים ממנו פיגמנט. לוקחים את זה, עושים ככה, אני שם נקודות. קצת הגזמתי, אבל לא נורא. עושים ככה. ואז אני מנגבת את זה עם הגבולים, עוד מעט אני נגב. ואז עושים ככה. וזה כזה נראה ככה. ואז אני שם את את האודם הזה. שאמא שלי נתנה לי כמובן. ככה זה נראה. אז רואים שזה פיגמנט כזה? אז כשאתם רואים אני מתארגנת ליום הולדת. כאילו אני אשים את זה בגדים כבר בסוף. כאילו, רגע שתקלו גם עשיתי את זה. אני עכשיו. אז איך קוראים לזה? אני אתלבש ואני אחזור לכם. זה הלוק הסופי. זהו, אז תגיבו בתגובות אם אני יפה או לא.